טוב, מה קורה? היום אנחנו ביום 2 של מקלדת ועכבר. באתי למפה לקצת יותר מתקדמים, אז אני רוצה להתחיל עם האדיט הזה, שזה נראה לי פשוט 2 אדיטים, שזה אמור להיות לי קל. זה פשוט 2 אדיטים שאתם מתרגלים על ההתחלה. עדיין לדעתי לא מספיק מהיר, אני צריך לעשות את זה יותר מהר, אבל אני צריך להמשיך להתאמן. אתמול התאמנתי די הרבה, אז אני מקווה להתאמן היום לפחות איזה 2 שעות, אם יש לי את הזמן. אז אני אלך קצת ליותר קל, שזה פשוט נראה לי רק רצפה, אוקיי? לא. אוקיי, זה יהיה בסדר. עכשיו אני אלך לאחרון, שזה אמור להיות די קשה, כי זה הרבה אדיטים. אוקיי, זה די קשה לי. אני לא, נראה לי ייקח לי הרבה זמן לעשות את זה, אבל וואו, מה קורה פה? באמת, אני צריך להשתפר בזה, במיוחד באדיט שאני אעשה עכשיו, שזה להפוך את הפירמידה למדרגה. אני מתאמן על זה הרבה, ועדיין די קשה לי, ולפעמים מחליק לי לצד ואני מצליח. אוקיי, אחרי זה אני אתאמן עוד קצת, ואני אראה לכם בסוף איך זה עכשיו ואיך זה יהיה בסוף הסרטון. ככה זה אני עכשיו. לא אדיטים יותר מדי מהירים, אבל גם לא ממש איטי. כאילו זה די איטי, אבל סביר, כאילו ליום שני לדעתי. אני בטוח שיש כאלה שביום השני כבר ידעו לעשות אדיטים ממש טובים, אבל אני כאילו אף פעם לא הייתי בעכבר ומקלדת, אז זה חדש לי לגמרי. אוקיי, הנה אני מתחיל קצת. אוקיי, אני אחזור אליכם עוד בערך, לא יודע כמה זמן, שאני כבר התאמנתי איזה 15 דקות, משהו כזה. יאללה, אני אחזור אליכם עוד מעט. Nice. So easy. Go for mission, go for mission. Get the fuck out! You fucking washy boys! Don't ever fucking contest me! Because you'll get 1v3 like that! Loser! Can't you see how you are for me? How we were meant to be? Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until the midnight. טוב, יאללה, עשיתי עכשיו בערך 5 דקות ל10 דקות של התאמנתי. עכשיו אני אעשה כמה פעמים נכונים, ואני אעשה את מה שעשיתי בהתחלה. אז בואו נתחיל עם דבר קל, שזה פשוט זה. אוקיי, זה 15 שניות, כמו מקודם. נלך לזה ואז נלך לאחרון. אוקיי, זה פשוט דאבל אדיט.
טוב, לא יצא לי בשנייה פחות ממה שאני עושה בכללי. שזה בסדר, זה לא כאילו סיפור ענקי, אבל נלך לאחרון, הנה. בואו נראה. אוי, כבר אני לא יכול. כבר אני לא מתחיל טוב. אוקיי. הנה. מתחילה. לא. אוקיי, מה קורה פה? אוקיי, עכשיו זה לקח לי המון זמן בגלל טעות קטנה. אם למישהו יש הצעות לסטינגס, את האדיט אני לא הולך להעביר, כבר התרגלתי כאילו לאדיט ואיך להשתמש בזה, וגם כאילו אני התרגלתי כבר למדרגות ולקירות, אבל אם יש למישהו עצה בשביל רצפה וכאילו פירמידה שיגיד. יאללה. אוקיי, לדעתי בסדר עצה. יאללה, נתראה ביום שלישי שאני אעשה קצת באטל רויאל.